משחק מבלבל קצת. אפשר היה לנצח אותו, קיבלנו גם 2-0 וגם 3-2 עד דקה 90. אבל בסך הכול היה כל כך הרבה דברים טובים, וצריך להסתכל על תמונה טיפה יותר גדולה, שהיה משחק באמת טוב, עם הרבה מאוד מצבים, עם הרבה מאוד מהלכי התקפה יפים. בחצי הראשון היינו קצת יותר חדים ויותר מסוכנים, בחצי השני קצת חזרנו אחורה, גם ככה יכולנו לעשות דברים בצורה טיפה יותר חדה, אבל בסך הכל השחקנים נתנו את 100% שלהם, רצו, היה חשוב להם לא להפסיד, לברוח עוד נקודה מהתחתית, ונמשיך הלאה, נמשיכים הלאה.